סדרת קלארט פלוס של פוקוס רייט היא סדרת כרטיסי קול מקצועיים ברמה גבוהה שמספקים המרה איכותית ביותר לצד פרמפים מעולים במחירים נוחים מאוד ביחס לאיכות הכללית של הכרטיס. בסדרה הקיימים שלושה דגמים של כרטיסי קול שמתחברים באמצעות USB אל המחשב Claret פלוס, 2-Pre, 4-Pre ו-8-Pre, ובנוסף שמיניית פראמפים להרחבה לכל כרטיס קול, אוקטו Octopre, שזכה לאחרונה בפרס היוקרתי של מגזין Sound on Sound כהפראמפ הטוב ביותר של השנה. ההבדלים בין הכרטיסים בסדרה מתבטאים רק בכמות כניסות ויציאות ואפשרויות הרחבה, וכולם חולקים את אותם הממירים והפראמפים, ואת יציאות האוזניות המצוינות, כלומר כולם באותה איכות מעולה. עם כל כרטיס בסדרה תקבלו את חבילת התוכנה המדהימה "Hit Expansion, ויחד עם כל הטוב הזה, גם אחריות יצרן לשלוש שנים. אז אם אתם מחפשים כרטיס קול איכותי מאוד במחיר נוח, עם הרבה כניסות מיקרופון מעולות, ממירים מצוינים ואפשרויות הרחבה שונות לצד חבילת תוכנה עשירה ואחריות ארוכה, תבדקו את סדרת קלארט פלוס של פוקוס רייט, יש סיכוי טוב שמצאתם את מה שחיפשתם.